אני מרגיש שההתמקדות זה בדיוק השתיקה הזאת עכשיו, השהייה הזאת, כאילו שאני מחפש משהו ועוד לא יודע בדיוק להגיד אותו, ואני מאמין לזה שיש משהו שרוצה שאני אגיד אותו, ואני יודע שהוא יבוא. זה לנוע בתוך חוויה של משהו שגם נמצא שם וגם בורא את עצמו מחדש. וזה סוג של לעשות חיים. לא רק במובן של לעשות כיף, אלא זה מייצר עוד חיות. בשבילי התמקדות היא קודם כל יציאה לחופשי. החיים נלכדים בהרבה קמטים ופינות ושכבות לא משוחררות. והתמקדות היא יכולת לשוב לאוצר החיים. למקום שהתגעגעת אליו. כל כך הרבה מלל קיים בעולם שלנו, והוא לא נוגע, כלומר הוא לא יכול להכיל את החיים, כי הוא כל כך מרובה. יש משהו ברגע שאתה עובר להקשבה, לתחושה, לאיזושהי עצירה, להקשבה פנימה, עולים דברים כל כך משמעותיים, קצרים, מעט המחזיק את המרובה. יש בהתמקדות משהו שהוא מאפשר לך להגיע למקומות בך שאתה אפילו לא תיארת לעצמך שהם יכולים להתקיים ולהכיל ניגודים וכל מיני דברים ולתת להם מקום. הקשבה עמוקה נמצאת בתנועה בין לא ידוע לידוע, בין המעורפל למנוסח. אני חושב שאפשר לגלות משהו שהוא גם מפחיד וגם מעורר תקווה. שיש על אדם הרבה אחריות ביחס לשינוי או לריפוי או להתקדמות. זאת אומרת, זה מפחיד במובן הזה שזה יכול לא לקרות, כאילו, אתה יכול לפספס, כאילו. וזה מעורר תקווה במובן הזה שאתה יכול להשתתף בזה. בלימוד של ההתמקדות אתה יכול לגלות שאתה חלק מתהליך של שינוי. אני חושב שזה גם חלק ממה שהשפה שברוך ודן מביאים, של ההיבראות. קיבלתי מתנות שלא יסולאו בפז. Ay da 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 da